מה אני כותבת עכשיו על הארגז כדי שלא תפתח אותו? לא יודע, תשלומי מס, תשפ"א. ממש לא, כלים חד פעמיים. תרשמי פמותי מהשואה, היא לא פותחת. מה אנחנו הולכות לעשות עם הארגז הזה? איפה אנחנו הולכות לקרוא אותו? זה מקפיא. מה אתה מקפיא? יש לך מקום למקפיא? יש שם קרטון עם ופל, והילד שלי לב. אנחנו נוציא את הקרטון הזה ונשים את זה שם. זה מעניין מדהים חיים שיש גם ופלים לאוסטיק שמוסטיק הזה. לא, זה ממש לא. למה? כי זה ופלים בטעם לימון. בטעם לימון במקפיא? אורנה, זה נראה גז של ופלים בטעם לימון במקפיא, מי אוכל את זה? זה דוחה. אורנה, זה נראה בדיוק אותו דבר כמו השוקולד. מה לעשות שאני קצת החוצה בימים האלה? סליחה באמת. רגע, שנייה. הצעצועים. נו, הנה, עברתי בארגז. אורנה, הצעצועים שלנו. לא, סליחה, עד כאן, אין מצב שנכנס לחדר שלה. המגירות ליד המיטה זה פרייבט, זה אסור. כן? לא? זה בעצם סוציאלי. כן? לא יודע, מה אנחנו עושות עם זה? רצו אותם. שי, אורנה, אין לי כוח לנתן. אוי, 3 שנים. פאקינג 3 שנים. אין לי כוח לדבר על זה שוב, אין לי כוח לדבר על זה. זה עופר, למה פרוסטרטיות? למה? לא תחזור בהם את זה גברים? צריכים תרומת זרע, הם הולכים לבית חולים, חותמים על משהו וזהו, זה האבא. לא צריכים את כל האוסיות האלה וכל העורכי דין ולהוציא אלפי שקלים על הפריטה. די, זה לא שווה. למה הם רצו לראות אותו שוב? אז הוא יהיה חמוד כמו פעם שעברה. ואם הוא לא יהיה, הוא פתאום, לא יודעת, הוא יתבייש או שהוא יתעצבן. אומרים 3, זה כתוב להם בטפסים האלה, אני לא מעצבות, אל תדעי. ואם אני אעצבן? מה לא פעם לזה? מה צריכה לדבר? ואם אני לא אצליח להתאפק? אז זה יפי חיים שלי לדלפה. ביץ'! כן, ביץ'! תראו, אפי זה שטחי, אני את הבאתי! אני את זה משהו. רגע, שנייה! שנייה! שלום. שלום. בקשר לאימוץ, גלית, העובדת הסוציאלית. כן. גלית הסוציאלית. אני מסתובבת ככה, בסדר, ברשותכם, זה לא מפריע לכם, זה פשוט חלק מהנוהל. כן, כן. אין אין לי שום דבר מה להסתיר. את רוצה לשתות משהו אולי? לא, אין צורך. מה, שתייה מוגזת אנחנו לא מכניסות הביתה, זה ממש לא בריא לי. גם אלכוהול, אגב, אנחנו, לא שהייתי עכשיו מגישה לך אלכוהול, כן, אבל אנחנו לא שתות אלכוהול. אז נשבנה, שבונה, אבל לא. אם כך,
כיצד מתנהלת שגרת יומו של הילד? תראי, אם יש זמן בבוקר, אז הילד בוחר בגדים לבד. אחר כך אנחנו מסיעות אותו לגן. הוא נפרד מאילנו די בקלות. בהתחלה היה קצת קשה, הוא היה קצת בוכה, אז היינו מרימות אותו על הידיים. לא טוב, לא טוב. נכון, אנחנו הבנו שזה בדיוק מה שמנציח את הבעיה, ולכן הפסקנו את זה. אנחנו לומדות, כן. אמרו לי, למה התכוונתם כשאמרתם במרכאות, אם יש מספיק זמן, הילד בוחר לעצמו את הבגדים בבוקר? כן, תראי, את יודעת איך זה ילדים, זה לא כל כך פשוט, לא בכל בוקר יש לנו מספיק... מה? סבלנות. להיאבק מה ללבוש, וזה לא פשוט כל הזמן להיאבק. אנחנו דוגלות בשיטה החינוכית של choose your battles, מכירה את זה? אנחנו ממש קוראות בפינצטה את המאבקים. זה גם מה שממליצים המומחים עליו. אנחנו קוראות הרבה מאוד ספרות על חינוך ילדים. בטח את מכירה את כל הספרים, גלית? אז איך הוא אוכל? אנחנו בית אורגני, היה לי בכלל צמחוני. הוא באחסון 43. כמה ממתקים הוא אוכל? ממתקים? אחד, גג ביום. ובאיזה תדירות אתן נשברות? באיזה תדירות הוא מצליח לסחוט מכם את הממתק השני? פעם ביום גג. שתי פעמים ביום, שני ממתקים. פעילויות אחר הצהריים. הלל הולך פעמיים בשבוע לחוגים, הוא הולך לכדורגל כמובן. ובלט, תנועה. תנועה מאפשרת, זה נקרא בדיוק. כן. תנועה חופשית. תנועה, ובשאר הזמן הוא עם חברים שלו, או שהוא איתנו, משחק, או שהוא לבד, גם הוא ילד מאוד עצמאי. אז כמה זמן הוא רובץ מול המסך? נורמלי. נורמלי. כן, בשבוע. אין מכסת שעות. לא יודע, תגידי לנו רק גלית, את אשת המקצוע, מה המכסה המומלצת? האמת? בימינו אני כבר לא יודעת מה זה נורמל. לא זה נורמלי. תראי גלית, באמת שהלל הוא ילד שמח ומאושר רוב הזמן. לפחות חלק מהזמן. הוא בריא. אמרו לי, איך השכונה מקבלת אתכם? מה זאת אומרת? יכול להיות שזה משפחה מעט שונה. עכשיו כולם היו ממש משלמת. תראי, גלית, בשכונה שלנו יש כל מיני סוגים של משפחות. כן, כן, האמת שהמשפחות הרגילות כבר הפכו למיעוט משפחות רגילות. גלית, גם אנחנו כל היום עובדות. יש בכלל זמן לדבר עם השכנים. איך התכוונת לספר להלל שאין לו אבא? איזו שאלה. יש לי תחושה שהוא כבר הבין, גלית. איזה שאלות בגן, איפה אבא? מה אתם מתכוונות לעשות כדי שלא ירגיש חריג? תראי גלית, אם יש צורך, אנחנו נדבר עם הגננות גלית, שיזמו לילדים, אני בטוחה שעם המון ממש אהבה, בצורה אנחנו נצליח לענות להלל שלנו. כל שאלה כמובן תשאל. תסלחו לי רגע, אני הולכת לשירותים? בטח לשמחה, זה שם. אני רק מוטרדת בשאלה אחת בחיים שלי, אני לא יודעת איך מספר להלל שאין לו אבא. חשבתי על זה? הכי מציא. אחד. אני גאה בעצמי שעוד לא חנקתי את האוסף הזאת. תרגיל, הלילה עוד צעיר. חשבתי. אז איפה היינו? הכל כרגיל, הכל בסדר גמור. ממש, הכל טוב. הלל פוגש מבוגרים אחרים? מה זאת אומרת? אנשים אחרים שיכולים לעזור, לעבוד דוגמה. כן, תמר, חברה מאוד טובה שלנו, תמר. תמר היא חברה מאוד טובה שלנו, ויש לה ילד שהוא גם בגיל של הלל. דודים? סבא? גברים?
נעים לי להיות פוגש דברים. אני ראיתי שלהילל יש בובות. נכון, יש בעיה עם זה? היא מתכוונת בנות, מה התפיסה שלכם לגבי מגדר? ראו, בנים בגיל הרך משוועים להדרכה של דמויות גבריות וגבריות. זה מאוד מאוד חשוב להתפתחות התקינה שלהם. איך הם יכולים לדעת מי הם? תראי, גלית, התפיסה שלנו לגבי מגדר היא לאפשר להילל תפיסה כמה שיותר נקייה מסטריאוטיפית. אבא שלי הוא אבוש. הוא עוזר לנו מאוד עם הלל, והוא והלל מסתדרים מצוין. אבא שלי היה קצין בצבא. אז יופי. גלית, יש בשכונה בכלל כמויות של גברים, את הולכת ברחוב, גבר, בסופר, גברים. מי הדמות הסמכותית ומי מציגה את הגבולות? מה זאת אומרת סבא והשכן? אורנה! היא הסמכות בבית, אורנה היא ההורה הרע. השוטר הרע. סתם, זה ביטוי כזה. אני האישה בבית. אני מנסה קצת להקליט את האווירה. למה יש בה בעיות? אני בטוח לא רוצה להרוס את האווירה בתור ההוירה, כן? אני לא התכוונתי לבקר את ההורות שלך. את יודעת שזה לא נוח לי תמיד להיות הקשוחה הזאת של מציבת הגבולות, ואז אחר כך הוא רץ אלייך לקבל חיבור. כן, אבל נכון, זה ממש בסדר שאחרתי יותר קשוחה. כן, אבל גם לפעמים את צריכה להציב גבולות. אתה לא יכולה תמיד להתנהג כמו חברה כתובה שלא צריכה להציב גבולות כמו אימא. כן, אורנה, אני יודעת שאני צריכה להציב גבולות כמו אימא, ואני לא אימא באופן רשמי, היא צריכה לאשר את זה, אז אני לא יכולה כל כך לריב איתו. סליחה, גלית, אנחנו באמת לא חייבות, לא צריכות להרים אותך בוויכוחים שלנו. לא, חלילה, בנות, ראו, אני ראיתי כבר כל כך הרבה זוגות, אצלי זוגות פותחים, כולל הריבים. יש לי כנראה איזו תכונה כזאת שגורמת להם. לבוא ולשתף. תראו, אני עשיתי BA, MA. יש לי תכונה כזאת, מכאן כתיבה, איך קוראים לה? אמפתיה. יש לי אמפתיה מבטא. אז מה עם האבא שלי? הוא עוזר בתמונה? אני מקווה שהוא לא נפטר. אבא של אורנה הוא נתן איתנו. אבל אבא. לא כל כך חבל האמת, גלית. את יודעת, לא כל גבר הוא דמות חיובית. יצא לו באש להסבית. לא, התכוונתי לומר שחבל שאת לא מדברת איתו, זה בטח נורא. כן, זה באמת לא פשוט. תודה. יש אנשים בלבי שלהם, זה נורא. דעי לך, בזכות זה, או בגלל זה, אני נכנסתי לתפקיד הזה. אני ראיתי כל כך הרבה זוגות, הורים, חסרי אחריות, לא מקרה גברים, האנשים. אז זה הצעצועים. תראי, גלית, אני מוכן לדבר איתך דוגרי. תפיסה, מגדר, אלה דברים שלא כל כך מעסיקים אותנו. אנחנו פשוט מאפשרות להילל לבחור מה שגורם לו להרגיש טוב. מה בעניין הרדמות? סיפור אחד, הילד בנוקאוט ב8:30. אצלי זה סיפור, מתחילים מההתחלה עד הסוף, מחכים לסוף, מתחילים מההתחלה שוב פעם, זיורים, ציורים, מי כתב, מי בישל, מי עשה. וואו, כן. יש לך אולי איזה ספר להמליץ לנו עכשיו? משהו חדש? במקרה, אני בעד לחזור לקלאסיקה. דירה להזכיר. כן, באמת זה לא חוסר. הקוקי
בחורה יפהפייה. הסנאית בעלת האגוזים, אוהבת לחיות חיים עליזים. או אני, כי נוכל לחיות ביחד בחברה טובה ושלום ובנחת. כן. אמא שלי גם קריאה לי את זה. כן, גם אבא שלי היה קורא לי את זה אמת. אהב אותי פעם. את יודעת מה? תתחיל לסדר במתנה ממני. לא, אין צורך. תגלי את זה להרבה ספרים. בסדר, אני ראיתי איזה ספרים יש. וואו, שום דבר לא חומק מעינייך, אה? טוב, אוקיי. תראי, גלית. יעלי היא לא מצוינת. באמת. אנחנו נותנות ליעל בית. הכל באמת רגיל. גלית. באמת. חוץ מוטוריקה עדינה. בסדר, אבל אנחנו מבטיחות שאנחנו ניקח לו ריפוי בעיסוק, ואנחנו נטפל בזה, אבל... אתה יודע, ברגע שיעלי תזכור להזכור לריפוי בעיסוק, אז היא לא... למה את שופרת? אני פשוט קצת עמוסה מדי לטפל בילד. את מבינה שמדובר במוטוריקה העדינה של הילד? גלית, סליחה, בבקשה, אמרנו שיעלי אימא מצוינת. בבקשה, די, זה לא מתאים. אני לא מושלמת. את מושלמת. זהו, בנות, אני באתי רק לשאול שאלות ולברר, אני לא באתי להרים קשיים חלילה וחס. תראי, את מוכרחה להבין שברגע שהאימוץ הזה מאושר, את אימא של הלל לכל דבר ועניין. את מצליחה להבין את גודל האחריות? רק רגע, את חושבת שאני לא מבינה את גודל האחריות, גלית? את חושבת שאני לא מבינה במה זה כרוך? אני אימא של הלל לכל דבר ועניין, עוד לפני שהלל נולד. בבדיקות, בהיריון, בלידה, בחיתולים, בגזים, בשיניים, בצעד הראשון שלו, אני אימא שלו לכל דבר ועניין, ואני אמשיך להיות אימא שלו גם בכל צעד נוסף שהוא יעשה. גם אם את או המדינה או אני לא יודעת מי חושבים שאני איזה אופר או איזה בייביסיטר שלו. כל מה שאני בסך הכל מבקשת זה שאם חס וחלילה ילד מאושפז בבית חולים, אני יכולה להיות איתו שם בחדר. או שאם חס וחלילה אורנה פתאום מבאסת לה שאני לא קובעת לתור לריפוי בעיסוק והיא תרצה לעזוב אותי, אני צריכה לדעת שלא לוקחים לי את הילד שלי ממני. את מבינה את זה? ובשביל שזה יקרה, אני חייבת להיות רשומה כאימא. סליחה על ההתפרצות, סליחה, זה פשוט נושא מאוד רגיש, ממש מתנצלת. אנחנו סיימנו. לא, בבקשה, אם את יכולה לחזור לשבת, אנחנו... אין צורך. בבקשה, אני ממש מצטערת. אנחנו סיימנו. טוב, מה עכשיו? תצטרכו לבוא לראות שוב ולראות אותי? לא, אין צורך, אנחנו סיימנו. טוב. לא, בנות, אם אני יכולה להיות כנה איתכם, ברגע שאמרו לי שאני באה לעבוד עם לסביות, אני לא רק כי ידעתי למה לצפות. תראו, אני אישה מאוד נאורה ומאוד מתקדמת, אבל מעולם לא פגשתי מישהי כזאת, אני לא יודעת למה. אני בעבר אמרתי בחורים לסמים, אבל תראו, מאז שאני פוגשת יותר ויותר נשים כמותכן, אני רואה שאתם ממש כמו כולם. אתם פשוט היום עם כל הפוליטיקלי קורקט, אי אפשר לומר כלום, אי אפשר לפצות את הפה, זה נורא מפחיד. אבל אתם משהו מיוחד, אתם לא כמו המכורים לסמים, אתם מנומסות. גם אז מאוד מנומסת. תודה רבה. לא, בנות, אני לא יכולה להגיד לכם את זה, אך בעקבות המפגש עם הלל בפעם הקודמת והדוח שאני אכתוב בעקבות הביקור הזה, אני מאמינה שהתזכיר יצא חיובי.
זאת אומרת שהתהליך הושלם. את תהיי האמא המאמצת של הלל. מזל טוב. רגע, שנייה. זהו? אין עוד ביקורים, אין עוד קדים, אין עוד מלא כספים ופשוט לשלם? זה נגמר. כל הכבוד בנות. זה נגמר. אני לא רוצה לשמוע יותר, רק ביקורים. לא עבודות סוציאליות. לא עורכי דין. כלום בחיים. יש לנו כמה חודשים עד שהשבובה הקטנה הזאת תבוא, ואז נצטרך להתחיל לעבוד מההתחלה. נקרא לדאי, בוץ', נשחק כדורגל עם הלל, ואנחנו נשב על המרפסת, נשתה על זה משהו. אני לא מאמינה שאנחנו הולכות לעבור את הסיוט הזה שוב.